היי, מה העניינים חברים? הרבה מכם כנראה לא מכירים, אבל אתם יכולים להדפיס סרטונים מיוטיוב. נגיד יש את הסרטון הזה שנגיד אני רוצה להדפיס, אז אני פשוט לוחץ על קונטרול פי, פותח לי פה חלונית של הדפסה, אני לוחץ על הדפס, ועכשיו, אז וכמו שעכשיו אתם רואים במדפסת יצא הדפים, הדף שהדפסתי של היוטיוב, בבקשה. וכשאתם לוחצים פשוט על הכפתור אז נדלק לכם הסרטון שזה די קול אם תשימו לב. פתרון די מגניב שאני חושב שרובכם לא מכירים.